אבל האיום מספר אחד היה ונשאר איראן. אני הגדרתי בנאומי באום את הקו האדום. הקו האדום הוא גמר ההשערה של החומר המואשר ברמה גבוהה כדי להספיק לפצצה הראשונה, ברמה גבוהה של 20%. איראן עד לרגע זה לא חצתה את הרף הזה, אבל אנחנו מפעילים לחץ וממשיכים וחייבים להמשיך להפעיל לחץ כדי למנוע ממנה להגיע לשם. המחויבות שלנו היא למנוע מאיראן להשיג נשק גרעיני. אם איראן תתחמש בנשק גרעיני, אני חושב שהדבר הזה ישפיע הרבה יותר על יכולתנו לפתור את העניין הפלסטיני, משום שהדבר הזה יחזק מאוד את הכוחות שאיראן מחזקת אותם, שהם נגד כל הסדר, וזה בוודאי יעצים את החמאס באופן כזה שהוא יוכל לגבור בנקל על הרשות הפלסטינית. גם כך אנחנו מצויים בבעיה, והחמאס יכול להשתלט כל יום על הרשות הפלסטינית. אבל אין ספק שאם איראן תתחמש בנשק גרעיני, הדבר יהיה הרבה יותר קשה, גם במישור של יחסינו עם הפלסטינים בכלל, ביציבות של המזרח התיכון כולו, על כל חלקיו.